בוקר טוב חברים, כאן לידור דיין. אני רוצה ככה לשתף אתכם במשהו שאני התחלתי לעשות, כי אני באמת מאמין שמה שהמוח שלנו חושב באופן תמידי יום אחרי יום זה בסופו של דבר זרעים שאתם מחדירים למוח שלכם ובסוף הופך למציאות. כי תחשבו על זה, כל דבר שרציתם בחיים שלכם קרה כי נתתם על זה המון המון פוקוס וחשבתם על משהו על בסיס יומי, יום אחרי יום. וככל שאנחנו חושבים על משהו הרבה הרבה פעמים, אז המוח שלנו פשוט גורם לדבר הזה לקרות. אז מה שאני רוצה שבאמת תתנסו ותעשו בעצמכם זה כל בוקר שאתם קמים בבוקר, תתנו לעצמכם, תקראו לזה 5 דקות מוטיבציה או משהו כזה. ובחמש דקות האלה אני באמת רוצה שתשמעו, בין אם זה שיר, משהו שבאמת שגורם לכם להרגיש שמחים ומלאי מוטיבציה להתחיל את היום שלכם. ובחמש דקות האלה אני רוצה שבאמת תחשבו משהו שאתם ממש רוצים לחיים שלכם. תחשבו על איזשהו חלום, על איזשהו חזון, משהו באמת שאתם ממש ממש כמהים אליו ואתם רוצים אותו כל כך. ופשוט תעצמו את העיניים שלכם ותראו את זה כאילו זה כבר שמה, תראו את זה כאילו קיים, כאילו אתם באמת חיים את זה, אתם חיים את מה שאתם רוצים. וככל שתחדירו לעצמכם את זה יום אחרי יום ותחשבו על זה באופן עקבי, על הדבר הזה שאתם כל כך רוצים, אני מבטיח לכם המוח שלכם פתאום יתחיל למצוא תשובות, הוא יחפש אחרי תשובות איך לגרום לדבר הזה לקרות. הכוכבים שלכם פתאום יתחילו להתחבר ופתאום אתם תתחילו למצוא את השביל לדבר הזה שאתם כל כך רוצים. וזה מאוד מאוד חשוב, כי כמו שנפוליאון היל אמר בספר שלו, מה שהמוח שלנו יכול לעלות על הדעת ולהאמין, המוח שלנו בסופו של דבר משיג. וכל בן אדם שהצליח בחיים שלו, אז כי הוא באמת היה סוג של אובססיבי לדבר הזה שהוא כל כך רצה, וכל יום הוא חשב על זה. וכל יום שאתם מחדירים את הזרעים האלה למוח שלכם, אתם תראו שבסופו של דבר זה יהפוך להיות המציאות שלכם. כי אני מאוד אוהב את המשפט הזה, החלומות שלנו הם בעצם תקציר לאיך שהחיים שלנו הולכים להיות. וזה באמת נכון, כי כל דבר שרצינו, כל דבר שאנחנו כרגע חווים והוא אמיתי לנו בחיים, היה פעם אשליה, היה חלום, היה מחשבה שעברה לנו בראש. ובאמת החלומות שלנו הם התקציר לאיך החיים שלנו הולכים להיראות. ורובנו, 99% מאיתנו, פשוט חיים את החלומות שלנו בראש. אבל החוכמה היא באמת לקחת את מה שיש לנו בראש ולהפוך אותו למציאות, להפוך אותו למה שאנחנו באמת חווים בחיים שלנו. והדרך היחידה זה לא רק לחשוב על זה, זה לא רק אוקיי כל יום אני חושב על זה, זה לחשוב על זה, לגרום למוח שלנו באמת להאמין בזה ולקחת פעולה. פעולה אומר כל יום לעשות את הדברים שצריך ולהבין שאף אחד לא יבוא להציל אותי, אף אחד לא יבוא וייתן לי את החלום שאני כל כך רוצה, ולקבל אחריות מלאה על עצמי, על החיים שלי, על החלומות שלי, ושאני הקפטן של הספינה שלי ואני הבן אדם היחיד שבאמת יצליח להביא את עצמי לאן שאני רוצה, אף אחד אחר לא. נכון שיהיו אנשים בדרך שיעזרו לי, אבל הבן אדם היחיד שאחראי על החיים שלי ועל איכות החיים שלי ועל איך שהחיים שלי הולכים להיראות, זה אך ורק אני. וברגע שאתם מבינים את זה, לא רק שכלית, מבינים את זה באמת בפנים, בלב שלכם, ואתם באמת תבינו את זה, אז אתם תפסיקו לחכות למקור חיצוני שיביא לכם, ואתם פשוט תתחילו לפעול. אז שיהיה שבוע מבורך חברים, אני אוהב אתכם מאוד, ולכל שאלה נוספת כמובן תשאירו לי הודעה מתחת לסרטון, ועד הסרטון הבא, כמו שאני תמיד אומר, אל תפסיקו לחייב. נתראה בקרוב, אוהב. No.